אנחנו נתחיל ביחד. בואו תאספו את עצמכם לכאן, להווה, לרגע הזה. תקשורת הכרתית מתחילה מהרגע הזה, מהידיעה שאני, אתם, כולנו נוכחים פה, בהווה. אין זמן אחר חוץ מההווה, והמיינד לא אוהב. הוא אוהב להיסחף למחשבות שלו, ושם בעיקר מרוכזת התקשורת שלנו עם עצמנו, דרך חשיבה, דרך מחשבות. והמיינד הוא כלי מאוד עוצמתי של התודעה. למעשה, מה שקרה זה שהתודעה נטמעה במיינד. זאת אומרת שהאנושות, מהרגע שהתחילה לחשוב, שהופיעה המחשבה הראשונה בראש, וזה פלא, כשהתחיל הדיבור הפנימי, השיח, הדיאלוג הפנימי, התקשורת עם עצמנו. אין לדעת מתי זה קרה, אבל יום אחד אדם שמע קול בראש. ואולי זה קרה כל כך באופן טבעי שהוא לא ייחס לזה חשיבות. אבל ככל שהאנושות התפתחה, התודעה התפתחה, התודעה האנושית התפתחה, הדיבור, השיח, המחשבות הפכו להיות יותר מורכבות, יותר מרתקות. ובאיזשהו מקום, ככל שהתפתחנו יותר ולמדנו על עצמנו, זיהינו את המחשבה כתודעה. זאת אומרת שהמחשבה היא תודעה, וכך המחשבה, המיינד, לחד את התודעה מבלי שהיא יודעת, כן? אנחנו משתמשים במילים, ותכף אני אסביר למה אני מבדילה בין תודעה למחשבה. בואו נעשה תרגיל קצר של תקשורת הכרתית ערה. תקשיבו לנשימה שלכם. תישארו עם עיניים פתוחות, תסתכלו מסביב, תוך כדי שאתם מקשיבים לגוף, לנשימה, ונותנים למידע, לחושים, לקלוט את המידע מסביב, כן, חוש הראייה, תנו למוח לקלוט יותר מידע מבלי שאתם מתאמצים או חושבים על זה, מה שנקרא, תנו לתודעה, לגוף, לעשות את שלו. וכשאתם קולטים, שדה הראייה שלכם מתרחב, אתם קולטים יותר מידע. האם עוברת לכם מחשבה בראש? האם אתם בדיאלוג, בשיח? ואם כן זה בסדר, שימו לב לשיח, תקשיבו לו. כאילו אתם מקשיבים למישהו. ואם לא חולפת לכם מחשבה בראש, תשימו לב לזה. שימו לב לחוויה הנוכחת שלכם, לחוויה ההכרתית, ותשאלו איך זה ייתכן, אם המחשבה היא התודעה, אז איך זה ייתכן שאני ערה ומודעת למה שקורה איתי, מבלי שעוברת לי מחשבה אחת בראש? איך זה יכול להיות? תמשיכו להתבונן, וגם להרגיש את הגוף שלכם כפי שהוא, להעביר התייחסות, מודעות. תמלאו את הריאות באוויר. ואת האוויר בריאות. פנים וחוץ. והתודעה היא לא נמצאת במקום כלשהו. והביאו ערות, מודעות למודעות שלכם, לכך שאתם מודעים.
תקשורת הכרתית היא מודעות. היא מודעות היא תקשורת. אני בתקשורת עם מה שקורה איתי, אני בתקשורת עם מה שקורה בתוכי, מה שקורה בחוץ. החושים שלי בתקשורת עם העולם הפנימי החיצוני, ואני ערה, אני מודעת. מה שקרה זה שהחשיבה חטפה את התקשורת, המלל כל כך דומיננטי, אנחנו מתקשרים דרך מילים, גם עם עצמנו, דרך מחשבות, מילים, הסברים, דעות, רעיונות. כאשר יש מנעד שלם של תקשורת שהולכת לאיבוד, תקשורת חווייתית, תקשורת שמשלבת את כל כלי התודעה, אני קוראת לגוף, לרגש, למחשבה, כלים של התודעה, זה כלים שבאמצעותם התודעה מתקשרת את העולם שלה פה, בממד הזה. Consciousness, תודעה, זה סימן, זה שם וכינוי לתבונה שעומדת מאחורי כל התופעות, היא הארגון של כל מה שקורה בטבע, כן? וזה פלא. היקום ער ותבונתי, אני בטוחה שחלקכם מאוד רגישים ומאוד חווים דברים דרך הגוף, דרך הרגשות, מאוד אינטואיטיביים, אתם קולטים מידע בלי לתרגם אותו, לתמלל אותו למחשבה, אתם יודעים ואתם לא יכולים להסביר את זה, זאת אינטואיציה, כשאני יודעת משהו אבל אין לי יכולת להסביר או שאני, זאת אומרת אני כן מסבירה, אני לא יודעת איך אני יודעת, זאת הכוונה. תחושות בטן, תקשורת טלפתית עם אנשים, אתם חושבים על מישהו, הוא פתאום מתקשר, אתם חושבים על משהו שקורה, והוא קורה, כן? אתם, זה נדמה שיש איזשהו דיאלוג מסתורי בינינו לבין היקום. אנחנו רק מתחילים לגלות את ה, באמת, את ה דברים הכי הכי, מה שנקרא, קצה הקרחון של היכולות שלנו. ואיך זה יכול להיות? מה יקרה כאשר התודעה תמשיך ותתפתח מבחינה אבולוציונית, האדם, התודעה האנושית תמשיך ותתפתח? איך זה יתפתח מבחינת התקשורת שלנו? ואנחנו יכולים לראות סימנים לזה, כן? סימנים מדהימים. רק תסתכלו מה קורה פה עכשיו. אני יושבת בג'רזי סיטי, רובכם בארץ, אולי חלק מכם לא נמצאים בארץ. וחברה שלי, אתל, מלוס אנג'לס נמצאת פה, אני רואה אותה. ואיך זה קורה? אנחנו, יש פה כלי, יש פה תקשורת, טכנולוגיה. משהו שלא היה אפשרי עד לפני, לא יודעת, 10 שנים, 20 שנה, ככה. להיפגש כל חלקי העולם באותו הווה. והטכנולוגיה היא שיקוף של האבולוציה של התודעה, כלומר התקשורת המיידית עם, של נשמות רבות ככה במהירות האור, היא משקפת את היכולת הרוחנית, התודעתית, ההכרתית, מה עוד נכון לנו מבחינה התפתחותית. והשאלה איך אנחנו, ועל זה אני הולכת להתמקד בקורס, איך אנחנו הולכים לאפשר את התקשורת הזאת, תקשורת הכרתית בחיי היומיום. השאלה הראשונה, זה, והקורס הזה הולך להיות 5 שנה, קורס תקשורת הכרתית, אני אפתח אותו ב-17 למרץ,
וזה שיעור מבוא ראשון משלושה שאני הולכת לפתוח אותו, כי אני רוצה קצת לחדד, להעמיק איתכם, ושגם תרגישו את האנרגיה של הקורס, של הלימוד שלי. אני מדברת, כשאני מעבירה מידע, אני לא חושבת על מה שאני הולכת להגיד, אני נמצאת במצב של תקשורת הכרתית, בנוכחות, וזאת השאלה הראשונה, אם מה אנחנו מתקשרים? ומתוך מה אנחנו מתקשרים? אנחנו מתקשרים עם התודעה. אנחנו מתקשרים מתוך התודעה. ולכן המיינד, במקרה הזה, שהוא היה רגיל להוביל את התקשורת, התודעה משתמשת במיינד, במוח, במילים, כדי לתקשר את עצמה. כלומר, אני כלי, התודעה ברגע זה עוברת, זו התודעה האחת, והיא מדברת, כן? אנחנו שותפים פעילים לתהליך אבולוציוני מרתק, מדהים, ואני ערה להשפעות המבורכות ביום-יום, ממש, שינויים שאין לי מילים לתאר אותם, גם שינויים בחיים האישיים שלי וגם שינויים בחיים של תלמידים שלי. הם מספרים לי על התמרות, ואני רק נדהמת, באמת, דברים שהם עוברים, ואיך הם מתמודדים היום ביחס לעבר, התמרות רפואיות, אנשים שממש שהיה להם חוסר בלנס או חוסר איזון, והם חווים שהגוף שלהם. חלק מהתקשורת זה התקשורת עם הגוף, ולא עם המידע שיש לנו על הגוף, אלא קשב לגוף. כי זאת לא תקשורת, תקשורת הכרתית לא מבוססת על המילים, היא מבוססת על תודעה. זאת אומרת שאני חשה, מרגישה, רואה, מקבלת, קולטת, כמו שפרח קולט אור. ויש פה תקשורת, ויש פה עוצמה ואנרגיה, וכשאני מתקשרת עם הגוף, הגוף מגיב. כלומר, אני חשה את המצב שלו, אני חשה אם יש קיבוץ או עומס אנרגטית, כן? בעצם זה שהגוף מפסיק להאמין לכל מחשבה שעולה בראש ולהיכנס כתוצאה מזה למתח, ממש לסטרס, הוא מגיב לתודעה. אז אנחנו נתרגל את זה הרבה בקורס, מה זה אומר כשהגוף מגיב לתודעה, ומה זה אומר כשאני מתקשרת עם הגוף. אותו דבר הרגשות והמחשבות, התודעה היא נפרדת מהמחשבה, היא לא המחשבה, המחשבה היא משהו שקורה לתודעה, ואני מתקשרת את המצב, אני מתקשרת מה שקורה איתי, ומתחילה להיפתח יותר מודעות לגבי כוח ההשפעה של המחשבות עליי, ואיך המחשבות משפיעות על האופן שאני מתקשרת עם עצמי ועם אנשים. כלומר, אני מפתחת את היכולת להיות ערה, ממש מודעת וערה, לאופן שאני מדברת לעצמי, לשפה שאני משתמשת, להשפעה של מחשבות מסוימות, להופעה של מחשבות טורדניות שחוזרות על עצמן. והפליאה, ההתמרה המדהימה היא, כשאני לא מזדהה עם המחשבות, כוח הנוכחות עולה. זאת אומרת שיש עוגן פנימי, אני מקורקעת, אני ערה, הריכוז שלי לא מתפזר בגלל סטרס, בגלל מתח, בגלל שכל מחשבה יכולה להופיע מתי שהיא רוצה ולתפוס את התודעה שלי, ואני הולכת אחרי מחשבה כזאת ואחרי מחשבה אחרת, ואני פה.
זאת אומרת שיש עוגן מאוד חזק להווה, אני בהווה, וזה משפיע על הגוף, הגוף נהיה בריא יותר, מרוכז יותר, יש יותר אנרגיה, כי האנרגיה לא זולגת לכעסים, מתחים, מלחמות, מאבקים עם עצמי. רוב האנשים נמצאים במאבקים עם עצמם. הם מתיחים בעצמם הרבה אשמה על איך, על אכזבות, וזה פשוט מצוקה וסבל גדול. אז גם אני אדבר הרבה על איך תקשורת הכרתית יכולה לעזור לנו להפחית את הסבל, ויש לזה השלכות. יש לזה השלכות על האופן שאני מתקשרת עם אנשים, ואם זה בני משפחה, בני זוג, ילדים, הורים, אחים, חברים, ותקשורת הכרתית, כשאתם, וזה לא טכניקה, זה דרך חיים. כלומר, אני מביאה נוכחות, אני פחות ריאקטיבית, פחות משתלחת, פחות מתגוננת, אבל יש עוצמה, זאת אומרת, יש נוכחות. זה לאגו אין, הוא לא מתערב שם, הוא לא יכול. כן, אנחנו לא פועלים מתוך האגו, אלא מתוך האמת הנוכחת. ואז הנוכחות, התודעה מובילה אותנו גם באינטראקציה עם אנשים. וכשאנחנו לא מופעלים מהאגו, פתאום אנחנו רואים, כי יש מסכים שנופלים, מסכים של דעות ותגובות ומטענים מהעבר, שככה עיוותו את דרך הראייה שלנו. אנחנו רגילים לראות את המציאות בדרך מסוימת, ומה שקורה זה שאנחנו מתקשרים תודעה, לא את האגו, לא את העבר. אנחנו לא מדברים מתוך העבר, אלא מתוך ההווה, ואז יש תבונה שמגיעה ותובנות. ופתאום, ורואים, זה לא משהו שאני עושה מתוך כוח הרצון ואני מאלצת את עצמי לעשות את זה, אלא אני ממש נוכחת. פתאום אני רואה שהאגרסיביות הזאת, האדם הזה שאני חשבתי שהוא אגרסיבי, הוא לא תוקף אותי, הוא ממש במצוקה, הוא מדבר מתוך מצוקה ומשהו מפחיד אותו, או הוא מדבר מתוך חולשה, הוא מדבר. ובמקום ללכת אחרי אמוציות שליליות ופולשניות וחודרניות, פתאום אתם משפיעים אור. ולמה שרק האגו ישפיע? למה שרק אנרגיות שליליות, חודרניות, פולשניות, ישפיעו על התודעה שלנו? למה שאנשים נוכחים לא ישפיעו? אז מה זה אומר ההשפעה? זה אומר שאני לא מייחסת לזהות שלי מצבים. אם מישהו תוקף אותי, אני לא מייחסת את זה לזהות שלי. אני מזהה שהוא במצוקה, ואני לא אומרת, אני לא מאמינה לזה. אבל זה לא משהו שאני עושה בשכל, אני לא משכנעת את עצמי, אני ממש חווה את זה ומרגישה את החוסן, את העומק ואת ההשפעה, כוח ההשפעה. וגם, ואנחנו בני אדם כמובן, גם אם יש תגובה סוערת וגם אם יש כאב שעולה כתוצאה ממישהו שמגיב באגרסיביות, וזה גוף הכאב שלו או חדר או עורר את גוף הכאב שלי, אני לא נאבקת בזה. אני גם לא מייחסת את הריאקציה, את התגובה של הכאב, גם אם השתלחתי לרגע, לזהות שלי. זאת אומרת, אין קול שאומר, את חושבת שכל כך נוכחת, הנה תראי, את אנושית ואת הגבת ואת נפגעת ונעלבת. ואז אני אומרת, אני מתקשרת את זה. אני לא שופטת את עצמי על זה, כן? אני שואלת למה זה נגע בעצב חשוף, כלומר יש עצב חשוף. אז כל אירוע, כל דבר, כל חוויה היא תקשורת, היא לא רעה או שלילית. כן? מראה של התקשורת ההכרתית, כל אירוע בחיים שלנו
הוא הזדמנות לתקשר את עצמנו, לתקשר את העולם הרגשי והנפשי והתודעתי שלנו. אז בואו נעשה את זה ביחד. תתקשרו את העולם הנפשי הרגשי שלכם עכשיו. פשוט תראו, תחוו מה אתם מרגישים כרגע, אבל אל תספרו לעצמכם, רק תרגישו את זה כאנרגיה, כמו הדהוד בגוף. אתם יכולים להניח את היד על הלב ולנשום עמוק ולאפשר לכם להתרווח בגוף שלכם. ממש לתקשר את העולם הפנימי שלכם בלי מילים. גם בלי להבין מה זה או איך זה אמור להרגיש או מה אני אמורה להרגיש. זה תהליך של גילוי. תקשורת הכרתית היא תהליך של גילוי, אני מגלה. דברים מתגלים אליי. אם אתם חווים רוגע, זה טוב, זה סימן שכוח הנוכחות שלכם עולה. אתם מתקשרים את החוויה של הרוגע, כלומר התודעה. אם אתם חווים ערות, זהו, זה מעולה, כי כוח הנוכחות עולה, ואז יש בי יותר ערות, ערנות. מחשבות לוקחות מאיתנו המון אנרגיה. הדבר המצחיק הוא שהן יכולות להעניק לנו כל כך הרבה. אני יותר אתמקד בשיעורי מבוא הבאים וגם בקורס עצמו. איך אפשר להשתמש בעוצמה של המחשבות, כן? כתודעה שאני משתמשת בעוצמת החשיבה, להתפתח ולהגשים דברים. לתקשר, להביא תובנות, ליצור. כי סוף מעשה במחשבה תחילה אבל כשאני מתבוננת על הכוח של המחשבה, אני מגלה שלמחשבה אין כוח בלעדינו, בלעדי הגוף, הרגשות, וכמובן התודעה. אז אם האגו גונב את המחשבה, אז אנחנו חווים חיים מאוד מצומצמים, חיים של מאבק, מאבקי כוחות, חיים של כאב, סבל, וכל הזמן המחשבות מתערבות לנו, כן? אני רוצה להיות במרחב, בנוכחות, בקשר עמוק, קשב עמוק, בתקשורת פתוחה, ולא מותנית עם אנשים, אבל כל הזמן המחשבות מפריעות לי. אז אני אלמד גם איך להיות בתקשורת עם זה. אם זה בסדר, זה נורמלי, אנחנו אנושיים, זה מותר. אין פה מאבק עם המחשבות, יש פה תקשורת עם המחשבות, גם עם המחשבות הטורדניות והמחשבות שמטרידות אותי. אני יכולה שוב ללמוד מהן, לפתח שיח, דיאלוג, תבונתי ולהכיר את עצמי דרך המצבים, גם להכיר אנשים אחרים. בעצם כשאנחנו מכירים את עצמנו, אנחנו יכולים לזהות, לפתח, להרחיב את ספריית החמלה שלנו. אנחנו יכולים לזהות דברים, לראות בדיוק מה עובר על אנשים, גם אינטואיטיבית, ולעזור להם אם הם מבקשים כמובן. או להיות עבורם, ולא להפריע להם עם המיינד שלנו, לא להפריע לעצמנו בעצם.
נדבר על עולם של רצונות, ומה זה, מה זה רצון, ואיך הרצון הופך להיות עוצמתי כשהוא מחובר לתודעה, וכי רצון הוא עמוק יותר, הוא תנועה ונשמתית, יש רצון נשמתי, רצון של הנשמה, וזה לא בדיוק מחשבה, כן? נדבר על, על עוצמת הרצון, הכוח של הרצון, הדרייב, התשוקה, וכל המכלול הזה, איך, איך להיות בתקשורת עם תשוקה, עם רצון, מבלי שהמיינד מפריע ומציק עם מטענים ועומס של אשמה וכאב ו... ודברים מהעבר ואמונות שהן לא שייכות לנו. ולרוב אני אשים דגש על נושא של רגישות יתר, שנקרא, רבים מאיתנו יש לנו אור יותר מדי חשוף, ובמקום להסתגר ולהיאטם ולהתכנס בתוכנו כדי להגן על מעצמנו מאנרגיות חיצוניות, פולשניות, איך להפוך את הרגישות הזאת לכוח? כי הכוח גם מיוחס לאגו, אבל יש כוח עמוק יותר, שורשי יותר, זה הכוח של תודעה, זה הכוח שמתעורר כשאני ערה לכך שאני לא המצבים, אני לא הרגישות, אני התודעה שיש בה רגישות גבוהה, והרגישות היא מתנה, האמפתיה, החמלה היא מתנה. ואנחנו נדבר על ההבדל בין מה זה אומר להיות אמפתי וחומל וגם סימפתי, ויש את כל ה... ויש אנשים שיש להם את זה אובר, זה... ואז האמפתיה הופכת להזדהות, ואין נוכחות, הנוכחות נעלמת, זאת אומרת, כוח הנוכחות, ללמוד איך להעמיק נוכחות, להיות בקשב ובקשר עם עצמנו, כשיש אדם במצוקה, או אם אתם מטפלים, הקורס הזה גם ייתן כלים לאנשים שמטפלים, וגם יכשיר מטפלים, איך להבין הרבה, לשמור על האנרגיה או להיות בנוכחות? כשאתם בנוכחות אין לכם צורך לשמור על האנרגיה, אתם נפתחים לאנרגיה ואתם לא נהיים מותשים, כן, אין את ההתשה. הרבה מטפלים feel they are burned. אז מאיפה הכוח הזה מגיע? כשאני מלווה אנשים, מטפלת ו... האנרגיות שלהם לא חודרות אליי, ואין להפך. יש פה תהליך של השראה, השראת הנוכחות, השפעה. זה פלא בפני עצמו. כי זה לא משהו שהמיינד עושה, זה משהו שפשוט קורה. כשאני בתקשורת הכרתית עם עצמי, עם הגוף, עם הרגשות, ו... הבלנס, יש בלנס שהוא כל הזמן מתאזן, הגוף כל הזמן חוזר להרמוניה ולבלנס, ואין משהו שמושך, אין סחיבה או סחיטה אנרגטית מבחוץ. זה דברים שאני חווה אותם, כי אני מלווה ואני עובדת באופן פרטי עם אנשים, ואני... נחשפת לסיפורים מאוד לא פשוטים, סיפורים קשים, ויש שם נוכחות, כלומר יש הרבה אמפתיה וחמלה וכאב, אבל יש נוכחות, יש כוח חוסן שם, ואהבה, הרבה אהבה. זו אהבה שלא תלויה בדבר, זה, אני ממש מרגישה את זה בגוף כשזה מגיע. זה הבנה עמוקה. זה קשה להסביר את זה במילים, כשזה קורה, זה יש חיבור. אני רואה מולי תודעה ואת המצוקה, כן? אבל אני רואה את התודעה, אני רואה תמיד את האור של האדם, את ה...
ומשם אני מתקשרת. ופה מתחיל הריפוי, כי אדם שאני עובדת איתו, או אנשים שתלמידים שלי, הם מזהים את זה, אז הם מעוררים את זה בעצמם. זה לא משהו שאני עושה. זאת אומרת, כמו נר, דולק מנר. אני פשוט משקפת את האנרגיה של התודעה, של ההכרה, התקשורת ההכרתית שיש לי עם עצמי ועם הקשב הפתוח, כי לא עוברת לי שום מחשבה בראש. והם מזהים את זה בתוכם. זאת אומרת, זה מתעורר בתוכם והם עובדים משם. ואני רואה גם בתלמידים שלי המון יצירתיות, כלים יצירתיים שמופיעים אצלם באופן ספונטני. הם משתפים. כלומר, הם למדו טכניקות בקורס, אבל הם מגלים פתאום, יש משהו שקורה להם באופן ספונטני, ש... מגביר את כוח הנוכחות, מעמיק את הקשב ההכרתי שלהם עם עצמם. נוכחות היא קשב הכרתי. אני קשובה, אני פה, כן? אני לא קשובה למצב המנטלי הפסיכולוגי, לקול שמדבר בראש. כלומר, אני כן מקשיבה לזה, אבל זה לא לוכד אותי. מה שאני רוצה לומר, שהמחשבות שלנו תמיד קשורות למצבים שחווינו, כן? למצבים ש... זאת אומרת שהמחשבה אין לה... היא לא יתומה. המחשבה אין לה... לא באה סתם. אבל לא תמיד אנחנו יודעים את הקשר בין המחשבה לסיטואציה, ו... וכדי לשחרר מחשבה שתקועה במוח, אני צריכה לתקשר אותה, כן? אני צריכה לתקשר ולשאול מה הייתה, למה היא קשורה, לאיזה סיטואציה. וזה דורש פתיחות. אני מתבוננת. לדוגמה, יש לי מחשבה... אין לי מקום בעולם הזה, אף אחד לא מקשיב לי, אין לי, אין. ואני רוצה לדעת למה זה התעורר בי עכשיו, למה, והמחשבה הזאת חוזרת לעצמה, מה שאני עושה לא שווה כלום, אני לא מצליחה, ולמה זה התעורר עכשיו? אני רוצה לזהות את זה. ולפעמים זה דברים קטנים, אז ציפיתי ליותר תנועה, פרסמתי משהו, אני פרסמתי על קורס, ציפיתי ליותר תנועה ויותר תגובה, ולא הייתה, לא כמו שרציתי. והגבתי לזה באכזבה, אבל הדחקתי את האכזבה, אמרתי לעצמי שטויות, הכל יהיה בסדר, אני סומכת על הבורא, הכל יהיה טוב, אבל דילגתי על שלב, זאת אומרת, עברתי על זה, דילגתי על הכאב, ולא נתתי לזה מקום, לאכזבה, ופתאום עולה בי מחשבה שאני לא שווה כלום, ושום דבר לא מתקדם אצלי, ואני נורא תקועה, ואני נכנסת למין התבוננות, לתקשורת הכרתית, אני אלמד את הכלים האלה. מה זה אומר? שאני מתבוננת הכרתית. אני שואלת את השאלה לאיזה סיטואציה זה, ואני נותנת לתודעה להראות לי, דברים, להעלות דברים, ואני מרגישה דרך הגוף, כן? הגוף מאותת לי אם זה זה או לא זה. ואז פתאום עולה המחשבה, פרסמת בבוקר קורס וכמעט אף אחד לא הגיב, אולי שניים, שלושה אנשים. ואני אומרת, לא, אני מעל זה, מה פתאום, זה שטויות. אני... אבל לא, הגוף מגיב, כן, זה כן, זה זה, זה יושב שם. זה קשור למחשבה שאני לא טובה מספיק. כלומר, אני קושרת בין הדברים תחושתית, ופתאום אני מרגישה התמרה, הקלה, כן? ואני מזהה גם דפוס רגשי, כשאני בטוחה שאולי אתם מכירים את זה, כשאתם מדברים ומישהו מסתכל בטלפון, ואולי אתם מרגישים שהוא לא איתכם,
הוא לא קשוב לכם ב-100%, וזה מכעיס, פתאום אתם מרגישים כעס, או הדיבור שלכם מתפוגג, אתם מתחילים לדבר ופשוט אתם עוזבים, כן? או כועסים. אז זה תנועות כאלה, זה טריגר, כן? מישהו לא מסתכל לי בעיניים כשאני מדברת, זה יכול להיות לא רק שהוא בטלפון. וישר יש תקשורת של שפת הגוף, כן? שאני ישר מזהה אינטואיטיבית שבן אדם לא איתי. אומנם פיזית הוא איתי, אבל כשאני מדברת, אני קולטת אנרגטית שהוא לא מקשיב לי, ואז יש לי ריאקציה אמוציונלית, רגשית, ואני אומרת לו, תגיד לי, אתה מקשיב לי? ולמה אתה לא מקשיב לי? ומה? ואני מרגישה כעס על עצמי, כעס עליו. זה לא תקשורת. ואז תקשורת הכרתית מאפשרת לי לשהות בהווה ולזהות טריגרים. אני מדברת עם מישהו, פתאום אני מרגישה לא נוח, ואני שואלת את עצמי למה? כי אני מרגישה שהוא לא מקשיב לי. לא. אני קולטת איך הגוף שלי, האינטואיציה שלי, חובה אנרגטית שהבן אדם לא איתי, ואיך זה משפיע עליי. כלומר, זה מעליב אותי, מכעיס אותי, ואני שם, אני נוכחת. בדרך כלל, כשאני מזהה שזה קורה, אני מעמיקה יותר נוכחות ואני פשוט מסתכלת על הבן אדם. כלומר, אני כבר לא ריאקטיבית כשלא מקשיבים לי. פעם הייתי מאוד ריאקטיבית, כי הייתי נפגעת מזה, נעלבת. וזה, רוב האנשים הרגישים חווים דברים, הם חווים אנרגיות של התעלמות, התכחשות, ניכור, ועוד לפני שזה בכלל מגיע ל... אבל איך זה, איך אני הופכת למתקשרת יותר נוכחת, את הרגע הזה כמובן, מתקשרת נוכחת, ובמקום להגיב, להיות מהאגו, אלא אני שוהה, אני מסתכלת על הבן אדם, וזה מאוד קל דרך אגב, פשוט מחזיר, מרכזת אותו, מביאה אותו להקשיב לי. וזה מדהים. כן, רוב התקשורת שלנו, ואני אדבר על זה המון בקורס, היא תקשורת טלפתית, היא תקשורת נשמתית. זו תקשורת שנמצאת מתחת למילים, מתחת לריאקטיביות שלנו. איך שאנחנו נכנסים לחדר, אנחנו יכולים כבר לזהות את האווירה, ואם נעים לנו שם או לא נעים לנו שם, עם מי אנחנו מיד יכולים לדבר ולהרגיש נעים, עם מי לא. וזאת קורה לפני ש... מילים מגיעות למוח, לפה. אז איך אנחנו שוהים בממד הזה, ברובד הזה, שזאת התקשורת, המשמעות של תקשורת הכרתית שאני שוהה אנרגטית בהווה, ואני יוצרת קשר עם אנשים בצורה יותר מודעת. זה בעצם הרחבה של שדה התקשורת שלנו. מהמילים, לתקשורת לא מילולית. זה קורה באופן מיידי, כי במהות, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל ככה אני אדבר על זה ממש בקצרה, יש מושג שנקרא שזירה קוונטית. כשהורים שני פוטונים, ו... מבצעים איזושהי פעולה מסוימת על פוטון אחד, הפוטון השני, ושני מקומות שונים. יורים מאותה קרן, אבל הם נמצאים בשני מקומות שונים. והם מסונכרנים. הם עושים בדיוק אותו דבר. ושום מידע לא עובר ביניהם. זה נקרא שזירה. זאת אומרת שאם אני ארים את היד, ובן אדם ירים את היד בדיוק באותו רגע. זאת אומרת, אנחנו נעשה עוד אותן פעולות בצורה מסונכרנת, מבלי שעבר מידע. זה רובד הכרתי של תקשורת שלא עוברת דרך זמן, היא לא עוברת דרך מתווך, כן, מרחב זמן. משהו מאוד מיידי, ואני יודעת שאתם חוויתם דברים כאלה,
אם זה טלפתיה או דברים שקרו כהרף עין באופן מיידי, אין לכם הסבר לזה. זה לא כזה מיסטי, זה הטבע שלנו. הטבע שלנו הוא מופלא הרבה, ואנחנו מתחילים לגלות את המרחב, את המנעד הזה של העושר שקיים, שגלום בנו. בואו נקשיב לשקט ביחד. נחווה את הגוף ואת התודעה שהיא אנחנו, התודעה ההכרה. העובדה שאתם יושבים וצופים בשיעור הזה, זאת אומרת גם האדם שהוא אתם, האישה, הגבר, אתם צופים בזה, וגם אתם ההכרה, התודעה, צופה בזה, צופה. אנחנו בעצם אחד. אנחנו מסתכלים אחד על השני, אחד, תודה אחת. ברגע שאני חושבת על זה, החיבור מופר. תרחיבו את הנשימה, תרגישו התרחבות. אין ביניכם, אין פיצול, אין ביניכם פיצול בין חיים. אתם החיים. אין צורך להחזיק דבר. פשוט. זה מאוד פשוט, האמת. כי זה הטבע שלנו. יש לנו כלי רב חושי, כלי שקולט את המידע מהעולם. הוא מאבד אותו בתוך המוח, הוא יוצר מתוך זה חוויה של מציאות. וכל זה קורה מבלי שאנחנו חושבים על זה. זה לא מה שאני אומרת לעצמי. עכשיו אני רואה, ועכשיו האור עובר דרך הרשתית של העין, האישון, דרך מערכת העצבים, נקלט במוח הפוך, המוח הופך את זה, ונותן לי השראה. חוויה שהעולם חיצוני, כן, שהוא שם אותי בתוכו. אני לא חושב, שום דבר, אין פה שום מחשבה. זה פשוט קורה. ממש ממש קורה ברגע זה. קורה בכל שנייה, אין לזה זמן. זה פלא. ומה שאני ערה, זה להכרה, לתודעה. אני צופה בצופה. הכוונה היא שאני מסתכלת, כי התודעה היא התבוננות טהורה, אז היא מתבוננת על ההתבוננות. פשוט השפה מפצלת. אני אומרת, היא מתבוננת, אבל היא התבוננות. והיא יודעת את זה, התודעה רואה, והגוף מתמיר. הגוף לא נדחס. יותר לחוויה המצומצמת של המחשבות, האגו, הריאקטיביות. ואז האדם יכול לפעול בהרבה יותר כוח, הרבה יותר תבונה. והתקשורת ההכרתית הרבה יותר אפקטיבית מהתקשורת הרגילה שלנו עם עצמנו ועם אנשים. ובכלל העולם המערבי מגדיר את החיים כבעיה. ויש לנו בעיות, ואז אנחנו צריכים ללכת למטפל זוגי או מטפלת זוגית שתפתור את הבעיות שלנו. ואני לא רואה במצבים, אלו מצבים התפתחותיים. אני מתפתחת הכרתית, תודעתית, אבל זה לא בעיה. זה פשוט
עוד כלי שמאפשר לי להיות בתקשורת עם עצמי. זה מצחיק שאת משתמשת במילים כדי לדבר על חוויה שהיא לגמרי מעל המילים, אבל התודעה כן משתמשת במילים כדי, כי זה השלב שאנחנו משתמשים במילים כדי לעבור התמרה, לא כדי להצטמצם ולסגת, אלא כדי ליצור מציאות. אז בואו נעמיק נוכחות. תקשיבו לנשימה שלכם, לגוף שלכם כפי שהוא. אם עולות מחשבות, זה בסדר. תהיו ערים אליהם בתקשורת איתם, אבל אל תיתנו להם להכניס אתכם לדיאלוג, ואז אתם שוכחים, התודעה נטמעת, הולכת לאיבוד אחרי כל מחשבה. זה לא קונספט, אלא שער להתמרה. עכשיו אני אהיה בשקט. תקשיבו לשקט. מפה אנחנו מתחילים תמיד, גם כשאנחנו מקשיבים לאנשים. זה לא שקט שאנחנו לא מדברים בו, זה שקט שהוא מגביר את הכוח, את האנרגיה שלנו, את החיבור לטבע שלנו, לאור הפנימי. ומתוך הכוח הזה אנחנו מדברים, מתקשרים. זה השורש. אני מודה לכם שהייתם איתי בשיעור הזה. תיקחו את ההשראה של השיעור, את ההשראה על הגוף שלכם, את השקט, את הרוגע, זאת הנוכחות. ותביאו אותה לתוך החיים, ליום יום. שבוע הבא אני אפרסם את המועד לשיעור הפתוח. אני עדיין לא יודעת באיזה יום זה יהיה. ואם אתם רוצים קישור לקורס, אפשר כבר להירשם לקורס, אז תכתבו לי למטה בתגובות בפייסבוק, איפה שיש את הלייב, או תכתבו לי בפרטי. חיבוק גדול. המון תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב. אוהבת אותך. אוהבת אותך. תודה, תמר. תודה, תמר. לילה טוב.
לילה טוב לכם, אהובות, מקסימות, היה מידע. כיף לשמוע עוד פעם את הקול שלך. קלאודיה אהובה, כיף לשמוע את הקול שלך, מקסימה, אני מתגעגעת אליי. גם אני. תודה שהזמנת אותי. באהבה גדולה, באהבה. ביי. אפשר לשאול שאלה? בוודאי. קודם כל, תודה רבה. את מרימה תמיד ומרגיעה ומרפאה מהקול שלך והנוכחות. תודה רבה. יש מצבים שהמחשבות הן טובות, הן מעוררות כמו איזה חיבור, שעדיין זה משהו שהוא יוצא מהמציאות עצמה, אבל אני יודעת שהוויסות הרגשי היא זאת שבעצם מייצרת ממחשבה טובה, משהו שאני פחות יודעת מבחינה רגשית, איך מווסתים את העוצמות. כי זה לא מחשבה שלילית שנגיד לא הצלחתי במשהו, או שהתאכזבתי, או שמישהו פגע בי, או דברים כאלה, שזה כבר לא קיים במצבים האלה. זה יופי. פשוט ממחשבות טובות שהן גורמות לאיזושהי עוצמה, אבל הן גם לא אמיתיות, כי הן, בסופו של דבר, אני לא חווים את זה כל הזמן, זה קורה בזמנים מסוימים, שיש תדר גבוה, או שאני פשוט לא יודעת איך לקרוא לזה, ווליום, אנרגיה, ואיך פשוט מווסתים את הרגשות כדי לא להישאב, אלא רק לחוות את זה ולהגיד לזה תודה רבה, ביי. משהו כזה. יופי של שאלה, יופי של שאלה. מדהים, תודה, אהובה. אני מזהה שיש שם ריאקטיביות, זאת אומרת, אני מגיבה לזה, אמנם זה overwhelming, כן? ואולי אני רוצה להיות בזה יותר, אז יש שם איזושהי אחיזה. אז צריך לזהות ש... זה מצב, אבל את התודעה מאחורי המצב, אוקיי? ולאט לאט, כשההתייחסות שלך תהיה להכרה, לתודעה, ולא לריאקטיביות, ה-overwhelming, לוואו ול... כדה. אז הריאקטיביות תפחת, אבל ההנאה לא תיעלם. זאת אומרת, את תהיי בבלנס עם זה, וזו חוויה מדהימה, כי בעצם עוברת דרכך אנרגיה מאוד חזקה, אבל הנוכחות תומכת בך. אז תרגישי נועם, תרגישי איזון, תהיי פשוט פה, נוכחת, קשורה ומחוברת לגוף, לעצמך, לבן אדם שאת נמצאת איתו. יכול להיות שתרגישי חום בגוף, כן, ויש התרגשות נהדרת, אבל את לא תצאי מבלנס, וזה גם לא יעסיק את המיינד שלך, שזה too much, או יותר מדי, אני גועש וגולש, כן? ולרגע זה בסדר, לרגע זה יגלוש, אבל אז תמצאי את עצמך עוד פעם בבלנס. ותהני מזה, זה לא דבר רע. האופוריה. תודה, אהובה. היום אני מרגישה יותר בשלה לזה. זה לדעתי קשור, הבשלה והבשלות שלנו למצבים. נכון. ובמילה אחרת, כשאת מרגישה בשלה, זה אומר שכוח הנוכחות בך קיים בצורה יותר חזקה. זאת אומרת שהאנרגיה של התודעה שבך מתעוררת, וזה המשמעות של בשלות או בגרות. איך אני יודעת שאני מוכנה למשהו, לקבל משהו, היא כוח הנוכחות שבי עלה, זה אומר שהכלי שלי חזק. וזו הבשלות. תודה ענקית. תודה אהובה. תודה רבה. באהבה גדולה. אז תודה לכולם שהייתם. אם יש למישהו עוד שאלה, אני פה כמובן. מקסימים. אני רואה את ליה האהובה מחייכת, חיוך מאוזן לאוזן.
איך אפשר שלא לחייך? אני מתנצלת שנכנסתי באיחור, היה לי חגיגות פה בבית. בסדר, אבל תוכלי לראות. מספיק דקה איתך, ומספיק רק לראות אותך, ו... נכנסים ל... חוזרים לסנטר. מקסימה, אוהבת אותך, אני אוהבת את כולכם, אוהבת וזה כיף אותך, שאתם פה, תודה. אני מאוד מעריכה את זה. To be continued, אנחנו עוד ניפגש. שיהיה לכם לילה טוב ורגוע והרבה אהבה. חיבוק גדול. לילה טוב.